קורה? אני הודו. ואני גיא. ואנחנו ממשיכים לצלם את בורדרלנדס The Pre-Sequel. והיום אנחנו בפרק השני. ובואו נמשיך את המשחק מהקטע שהפסקנו. תיזהר. ולמי שלא יודע, גיא נקע את היד. אז בואו נמשיך. וכדאי שנמשיך לעשות את כל מה שיש. אולי תראה להם את החיה האגדית. המפלצת האגדית ברמה 30. הייתי שמח לעשות את זה אם הייתי מוצא אותה. בסדר, בוא נמצא אותה. זה לא פעם ראשונה שאני משחק בורדרלנדס דרך אגב, אבל החלטתי לעשות סדרה. סדרה עם גיא. הוא גם משחק במשחקים לפעמים. אחרי שכלומר, מה אתם יודעים? אני לא כל כך אוהב בורדרלנדס. זה משחק נחמד, אבל אני אוהב יותר Call of Duty. כמו כל המשחקי ה-FPS הטובים שהאמינו. אני לא יוצא מהאזור הזה בלי קרב אף פעם. בוא הנה. מה קרה גיא? למה אתה מתאהב? הרובה הזה מוריד לי הרבה. השגתי אותו פעם קודמת. בדרך אגב, בגלל... וכשצילמנו את הפרק הראשון, שכחתי להגיד לכם משהו. לא היה לנו פתיח. סליחה. פתיח המשחק התכוונתי לומר. עכשיו שאנחנו מספיק חמצן, בואו נעשה את זה. בואו נלך למצוא את המפלצת החזקה ביותר במשחק. בונזאי! אבל רק שתדעו, הלאבה הזאת יהרגה אותי פעמיים, אם ראיתם את הסרטון. העלינו לבל. והנה היא. ויש לנו קצת דברים, וזה מראה לי, והנה היא והיא ענקית. וכמו שאתם יודעים, אי אפשר להרביץ, אי אפשר לתת לה דמג' אם אין לכם קרובים טובים. תראו, אני מוריד לה רק 2. בקיצור, אתם צריכים רובים לדרגה חזקה. מעסק. והיא גם יודעת לעשות לנו. אחרי שראינו את החיה הזאת, בואו נלך. ונחסל את הבוסים. ורק אחרי שאני אעשה סקיל.
יש לי עוד לימוד, זה לא משנה גל. ובוא נעשה את הקפיצה הגדולה ביותר. או לא, או לא. אני צלוי על האש. חם, בוער באש. נכון גל, מאוד נכון. טוב, בוא נעשה את זה בערב. עכשיו הבנו למה את כל כך שונאת אותו. עוד כסף. והרבה כסף. איזה רמה זה? לאיזה רמה זה? זה לרמה 4. אני כמובן יוכל להחליף את זה על כמה מהאקדחים האלה שלא צריך, כמו את זה, את זה, את זה ואת זה. עכשיו בואו ניקח את הרובה, בואו נשים אותו, בואו נשתמש בזה. רובה מהיר, כמו בכל משחקים טובים. מה שהכי קשה בו זה הכבדת. בואו נקווה שהרובה הזה יספיק לנו כדי לחסל את הבוס. זה אחד חשמלי. רק בגלל מילה אחת הבחור הזה השתגע. ורבותיי, סיימנו להיום, ונתראה בפרק הבא של בורדרלנדס דה פרי סיקוול. תודה שצפיתם ונתראה בשבוע הבא.